מה שבחרנו היום זה יינות לבנים, ועוד נדבר על זה למה יינות לבנים. במבט ראשון, זה עשוי אולי להיראות לכם כמו עוד ארוחת ערב חגיגית, בעוד מסעדה נחשבת, עם החברים לעבודה או המשפחה המאוחרת. בישראל כנראה חושבים שאף אחד לא יודע מה באמת קורה ביפן. אבל אחרי ששומעים את הטקסטים המורכבים, את הדקויות בניתוח של כל ביס וביס, ואת ההתפלפלות וההתפעלות מטעם האומאמי העדין שמקנה נפח ופיקנטיות, קשה שלא להבין שלא מדובר כאן בעוד בילוי תמים שכולל 5 או 7 מנות. במסעדות מישלן נחשבות, הדג שיגיע לך לצלחת תמיד יהיה דג שלקחו אותו בחכה. זה הסשימי לוקוס. בעידן שבו רק ללכת למסעדה טובה זה כבר מזמן לא מספיק. בימים שבהם עם המנות המפונפנות שקיבלנו לשולחן לא צולמו לסטורי מכל הכיוונים, זה לא באמת נחשב שסימנו וי, יש עכשיו מי שההתעסקות האובססיבית שלהם באוכל לוקחת אותם צעד אחד קדימה לקורס מבקרי המסעדות הישראלי הראשון אי פעם. אני אגלה לכם סוד שלא כולם יודעים, אין בישראל סומליה. בתפקיד המנטור, השופט, המוציא לפועל, התליין והאכלן הראשי, ניב גלבוע. נראה פלאפל, אקוסטיקה על הפנים. מי שהפינה הצבעונית והלא שגרתית שלו בגלגול הקודם של הערוץ הזה ממש, לפני יותר מ-12 שנים. לא בטוח שבתוסקנה היו רוצים לאכול ככה את הפסטה. טרום עידן ריאליטי האוכל על שלל גווניו ומנותיו, הפכה אותו כבר אז לאימת השפים והמסעדנים. פשוט בשוק. וכמו שמי שלא יכול לסבול את החום, לא נכנס למטבח, מי שלא יכול לספוג את הביקורת עליו, אולי כדאי שלא יבקר אחרים. הוא לא מוכן שאני אכנס, הם לא מוכנים שאני אבוא לעשות ביקורת עם צוות צילום. סליחה, לא מקובל עליי. במסעדת מנטרי לחוף הים של תל אביב, הוא שוטח בפני קבוצת המבקרים בהתהוות שלו את משנתו באשר לסצנת מסעדות הדגים ומאכלי הים כאן אצלנו, וכמובן לא חוסך בסופרלטיבים מטובלים בקורטוב של הומור וקמצוץ של ציניות ניב גלבוית מתבקשת. עיקר הסיבה שאנחנו כאן במנטרי זה לא לדבר על מנטרי, שזה סוג של פרי ים, אלא לדבר על הים התיכון. אין דגים בים התיכון. התמיל האנושי כאן די מגוון, כולם אמנם מגדירים את עצמם פודיז, אבל בתקופתנו מי לא בעצם? נשים, גברים, צעירים ומבוגרים. בתחום הזה של ביקורת אוכל וביקורת מסעדות, הרגשתי שיש לי מה ללמוד ממנו. אני רוצה שתתאמו טוב טוב את היין, אנחנו מתחילים עם יין ישראלי. מה למשל כבר למדת ממנו? על השירות של המלצרית, אם זה המנות עצמם, איך שהן מוגשות, כל מיני דברים, המון דברים שאני ככה, כל מיני נקודות קטנות. מוכנים לציונים? למנות הראשונות? ואל תנסו להתחרות בי להיות רעים עכשיו. את האמת. יפה. זה לא יוזמה שלי בעצם, כי זה בא מהשטח. אין מדריך למשתמש. מה שאני בעצם מנסה לעשות זה לתת איזשהו תו תקן כזה, שלקח לי הרבה שנים להבין אותו. אני גם נכנסתי לזה כסועד, לא כשף. אני לא שף. איך אתה מצליח גם לפעמים לקטול מקום מסוים, אבל גם לעשות את זה בלי לצאת מגעיל? א', יש הרבה בתגובות שקודם לי שאני כן מגעיל. אתה יודע, יש אנשים, תראה, אני חושב שלמדתי על עצמי שאפשר לאהוב אותי, אפשר לשנוא אותי, אבל כנראה אי אפשר להישאר אדיש אליי. אני חושב שבגלל שאני אומר דברים אמיתיים, גם שאתה כאילו פוגע באיזה שף מאוד ידוע שכולם אוהבים אותו, בלי להיכנס לשמות, אבל אני אמרתי על כמה שפים פה שהמלך הוא ירום, והשמיים לא נפלו עליהם. חברים שלום, אנחנו במפגש השלישי מתוך הארבע. במסעדת יקימונו המוערכת והוותיקה, ההתמקדות היא באופן שבו צריך באמת לאכול סושי אמיתי ודג נע מיפן, ואיך אנחנו כאן בישראל לא ממש יודעים לעשות את זה. אני אגיד לכם מה הכי עצוב שהולך לקרות פה היום. בישראל אין סושי. מישהו פה היה ביפן, טוקיו, ירימו יד, מי היה? 3 אנשים. עכשיו אנחנו אוכלים סושי במסעדות, אנחנו מקבלים מיונז, גבינה, אתם יודעים, אין דבר כזה גבינה, אין דבר כזה מוצרי חלב הרי ביפן. רמאות, כן? רמאות. ביפן היינו קוראים לזה רמאות, ומי שהיה עושה את זה היה צריך כנראה לעשות חרקירי, אבל אנחנו לא ביפן, אנחנו בישראל. והבאתי אתכם למקדש של הסושי, שלא ישימו מיונז ולא ישימו גבינת פילדלפיה. בסופו של הערב, על בטן מלאה ועם הרבה מאוד תובנות ומסקנות, המשתתפים מסכימים כולם שהם לא עומדים לעשות בקרוב הסבת מקצוע ולהפוך פתאום גם הם למבקרי מסעדות. מסעדה אתה רק טועם ונהנה, או שאתה אוהב או שאתה לא. פה זה מסבירים לך יותר, כאילו, למה כן כדאי לאהוב, ומה הסיפור מאחורי זה שאנחנו לא יודעים ואנחנו מגלים את זה עכשיו.
כבר עכשיו הם בהחלט יודעים להסביר ולנתח כל מה שיוגש להם באופן הרבה יותר מנומק ומקצועי מסתם טעים לא טעים. באתי מסקרנות. נחמד היה לראות איך הוא מבקר. כי בדרך כלל אנחנו הולכים טעים לי או לא טעים. ופה יש יותר מזה. ולמה למשל גם מנה סופר סופר מוצלחת, כמעט אף פעם, לא תקבל ציון 10 עגול. מה הטיפ הכי טוב שלקחת ממנו? מניב, שאין דבר כזה 10. כי תמיד אתה צריך לשאוף להיות ביקורתי לעצמך, במיוחד שאתה בתחום המסעדנות.